נתנאל פישר, מומחה להגירה ולעלייה, פורום קהלת, שלום לך. אנחנו מדברים על דוח של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמלמד שבשנת 2020 היינו עם מאזן הגירה לישראל שרובו, או שורה התחתונה שלו, לא יהודי. מה זה אומר בעצם? תראה, קודם כל, הדוח ניסה להסתיר בכלל את הנתונים האלה. כלומר, זה לא איזשהו דוח שזה הכותרת שלו. זה דוח שעוסק במאזן דמוגרפי של מדינת ישראל. מספרים יבשים, ודרך זה אתה מסתכל. אני אומר את זה בכוונה ככה, בגלל שלאף אחד אין אינטרס לספר את הסיפור הזה. זה אנחנו הוצאנו את זה מתוך המספרים היבשים האלה, שלצערי לא מספיק מדברים עליהם. אבל מה זה אומר בעצם? זה אומר שבמדינת ישראל הגדירה את עצמה, מגדירה את עצמה, כל הפוליטיקאים היהודים, הציונים, מגדירים את עצמם כמדינה יהודית, כי אנחנו תומכים בעלייה וכן הלאה וכן הלאה. בפועל, מה שקורה שבשנים האחרונות, לאט, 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 רוב מי שנכנס לישראל, שזה נכנס, זה כולל עולים, מאגרים, מתאזרחים, נכנסים דרך הדלת הראשית, כן? לא מדובר על מסתננים. לא מסתננים, כן. לא אנשים שמדינת ישראל נותנת להם אישור רשמי להיכנס למדינת ישראל. רוב מוחלט של האנשים שנכנסים לישראל בסופו של דבר הם לא יהודים. תגדיר מה זה לא יהודים? קודם כל, לא יהודים זה איך שהחוק במדינת ישראל מגדיר לא יהודים. אנחנו מדברים על הרבנות? לא, יש חוק במדינת ישראל, קוראים לו חוק השבות. בחוק השבות כתוב, יהודי הוא מי שאימו יהודייה או שהתגייר. לצורך העניין, מבחינתי, בן אדם שהתגייר בגיור רפורמי, יהודי. בארצות הברית יהודי. אוקיי. לא אכפת לי. אז מי זה אותם לא יהודים? תראה, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ובכלל, לא מפרטים מי זה אותם לא יהודים. אבל אותם לא יהודים בגדול, כן, זה מורכב מעולים לא יהודים, מייחוד משפחות של ערבים ישראלים עם פלסטינים, עם פלסטינאים, מאגרי עבודה שקיבלו פה אזרחות, כל החבילה הזאת ביחד, זה מאזן הגירה מה שנקרא, בשנה שעברה 24 אלף אנשים נכנסו לישראל, התאזרחו בישראל וקיבלו מעמד, מתוכם רק שליש יהודים. שמי חשובה לו מדינת ישראל כמדינה יהודית, צריך להיות מוטרד מזה, ואחרי שאמרנו שצריך להיות מוטרד, המספרים הם לא ענקיים, 20 אלף איש לא משנים פה את המאזן, נכון? 20 אלף איש בשנה. אז תוסיף, בשנתיים זה 40, בשלוש שנים זה 60. אנחנו, אתה יודע, בתחילת שנות ה-90, שדיברו על עלייה לא יהודית וכל הסיפור הזה, אז דיברו על 300 אלף איש. היום אנחנו מדברים על 500,000. כאילו, מתי, מה הלימיט, אני שואל, שואל אותך, שואל את הצופים, מה הלימיט פה? עכשיו אנחנו 500,000. אגידו, זה בסדר, מדינת ישראל 9,000,000 יכולה לחיות עם זה. אבל מה יקרה שאנחנו נהיה מיליון לא יהודים? זאת אומרת, מה המספר הזהב שמשנה פה את המהות של מדינת ישראל? אוקיי, עכשיו בוא נדבר על הסוגיה שהיא הסוגיה שהיא הכי בעייתית במרכאות. אנחנו מדברים על אותם לא יהודים, נדמה לי שהם הקבוצה הגדולה בתוך הקבוצה הזו, שבאים הרבה מאוד מדינות חבר העמים, באים לפי סעיף הנכד בחוק השבות, כלומר, סבא של... סעיף הבן, הנכד, הבן זוג. סבא שלהם היה יהודי. מה אתה עושה איתם? תראה, קודם כל, אני חושב... זה אנשים שכשבאים לפה, יש להם ברובם הזדהות עם מדינת ישראל, גם גדול מתגייסים לצהל, והם חלק מאיתנו, וזה לא... אי אפשר להתייחס אליהם כזרים. קודם כל, המחקר שלנו אומר, שאי אפשר להסתכל על העלייה לא יהודית רק בנפרד. אתה צריך להסתכל פה על מאזן ההגירה הכולל. יכול להיות שצריך להגיד, תקשיב, צריך להקל על הגירה, על עלייה לא יהודית, בנכד, you name it. אבל מצד שני, אתה צריך להחמיר בהתאזרחות של מאגרי עבודה. אולי להפך. לא יודע, צריך לעשות פה איזשהו מאזן שיקולי. מה שחשוב לי זה המאזן בסוף, אתה אומר. אתה צריך להסתכל על המאזן, כי בסופו של דבר אתה אומר לעצמך, אוקיי, אילו נכנסים לך, עוד פעם, שני שליש מאלה שקיבלו אישום ממדינת ישראל להיכנס, הם לא יהודים. אז כאילו, על מי אנחנו עובדים? שכל הפוליטיקאים שלנו עכשיו הולכים לבחירות, כן, אומרים, מדינה יהודית, מדינה יהודית. אתם צוחקים עלינו בעיניים. אז מה עושים? יש לכם הצעה לשנות משהו? קודם כל, יש לנו בעיה, ואיש אף אחד לא מדבר על זה. עכשיו נאמר, הפוליטיקאים הדתיים, בסדר? שאמורים היו לדאוג מהעניין הזה, עוסקים בחוק החמץ. זה חוק נחמד, זה. אבל הסיפור הרציני, אף אחד לא מדבר עליו. אמרנו, זו הבעיה. יופי. מה עושים איתה? יופי. עכשיו, דבר שני, אני חושב שאם זה היה תלוי בי, אני חושב שראשי המדינה, ראשי האנשים הכי חכמים, היו צריכים לכנס פורום מומחים, לשבת על הדברים האלה, לבדוק את כל הנתונים. יש הרבה הצעות. כמו שאמרתי, יש כאלה אומרים לצמצם את חוק השבות, להגדיל את האפשרות למתן התאזרחות. יש כאלה אומרים הפוך. אולי צריך לקבוע מכסות. יש המון המון רעיונות בדבר הזה. אגב, יש לנו בכלל בעיה שאין לנו נתונים.
אתה שואל אותי כאילו ממה זה מורכב, איך זה מורכב. את הדוח שלנו אנחנו מצאנו באמצעות שחפרנו בנתונים האלה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אבל אין נתונים גלויים, אף אחד לא מפרסם את זה, אף אחד לא מדבר על זה. תודה לך שאתה מרים קצת הכפפה, אבל רוב האנשים כאילו לא מדברים על הדבר הזה בכלל. כי אין עיסוק בזה. תשמע, אנחנו עסוקים פה בהרבה אנחנו מוגרים. עסוקים בתכלס, אבל בסופו של דבר דמוגרפיה, דמוגרפיה זה מה שמשנה את המהות. תסתכל בכל העולם, הגירה משנה חברה. ואנחנו לא מסתכלים על הדבר הזה בצורה מספיק רצינית לצערי הרב. דוקטור נתנאל פישר, פורום קהלת, תודה רבה לך. תודה רבה לך שהרמת.